נולדתי וגדלתי בקיבוץ בצפון הארץ. החיים בקיבוץ מתקיימים במסגרת מאוד נוחה, אבל חונקת. הגעתי לשלב שזה היה לי חונק מדי, שזה היה לי יותר מדי. החיים המוכרים, האנשים המוכרים, הסביבה כל כך מוכרת. לא היה לי כבר מה לחדש. כל מה שרציתי, זה היה לצאת משם. היה לברוח משם, לבנות לעצמי חיים משלי. בלי כל הציפיות האלה. ציפיות מהאנשים, שתהיה בדיוק איך שהם רוצים. חסרת הבעה עצמית. חסרת אישיות. חלק מפס יצור. כי החיים שם כל כך ציבוריים, שהקיבוץ עושה. זה שחלק מפס יצור. מפס יצור. כל כך חונקים. כל כך חונקים. רציתי להיות עצמאית. רציתי להיות איך שאני רוצה להיות. רוצה אותי? מסגרת שגורמת לי להרגיש. ההורים שלי שלחו אותי למוסד. שאני באותה נקודה. עם אנשים. באותה נקודה. שיש להם מגבלה כמו שלי. שאני לא זזה ממנה. שכולם לא זזים ממנה. חיים במוסד היו מסגרת מאוד... ש... מאוד תומכת. שחנקרתי כל כך. מגינה ותומכת, אבל מצד שני, מאוד חונקת ומקשה. הרגשתי חנוק. הרגשתי שאני חייב לצאת מהמסגרת החונקת, להיות מי שאני רוצה להיות. הגבילו את התנועה שלי. הגבילו את החופש שלי. בלי יכולת להחליט מה אני רוצה, מי אני רוצה להיות. החיים במסגרת של המוסד היו כמו בחדר שקוף. כולם מכירים שם את כולם, ואי אפשר לעשות הכל. ביקשתי שהאוויר נסגר עליי לאט לאט. בלי יכולת להתפתח. חברה שיפוטית. הייתי חייב לצאת מהמסגרת החונקת הזאת. להתנתק. כל כך רציתי לפרוץ. הרגשתי שמצפים ממני להיות... להיות עם עצמי. לפרוץ את המסגרת ה... לא חלק ממסגרת. החונקת הזאת. לא חלק מחברה. לפרוץ את המסגרת החונקת. לפרוץ את המסגרת. להיות אני. לצאת ממנה.